היא נולדה בקזחסטן ועלתה לבד לארץ בגיל 15. אחרי הצבא היא השתתפה בטקס מלכות היופי. היא מעצבת ועושה סטיילינג לבתים, אבל גם לאנשים. והיא אומנם נראית מאוד עדינה, אבל הסגנון המועדף עליה הוא ברוטליזם. שלום למעצבת הפנים, נדיה רוטבליט. שלום. מה ההתמחות שלך? אני מעצבת פנים וגם סטייליסטית. איפה נגמרת מעצבת הפנים ומתחילה סטייליסטית? אי אפשר להפריד יותר מדי בין התחומים האלה, זה הכל עובד ביחד ויש נקודות השקה לתחומים האלה. אי אפשר להגיד איפה, איפה נגמר עיצוב הפנים ומתחיל סטיילינג. זה תהליך המשכי, לפעמים זה משתלב ביחד. בגדול סטיילינג זה עיצוב פנים גם, אבל לא כולל הדליכלות. זה, לא... זה לא תכנון קירות, זה לא שבירת קירות, זה לא אינסטלציה, זה לא חשמל, זה פשוט חיפויים וכל מה שמייצר את האווירה. טאצ'ים אחרונים זה פינישים. זה טקסטילים, גופי תאורה, כריות, אה, כלים, אה, זה משהו שעושה את כל השואו, את האפקט הוואו. ואיך את מתחילה פרויקט? מה תהיה נקודת המוצא שלך? אני קודם כל מגיעה לשטח, אה, רואה מה יש מסביב, מה החלל משדר לי ואומר לי, וכמובן אני מדברת עם הלקוח. אה, מה הוא רוצה להגיד, מה הוא רוצה לשדר, אה, מה הצלחים שלו. זה גם מאוד תלוי אם זה תחום מסחרי, מסחרי או תחום פרטי. אה, בתחום פרטי אה, זה משהו הרבה יותר אישי, זה מכוון לבן אדם אחד או למשפחה אחת, לצלחים שלהם, לגילים שלהם. אה, נגיד בבית אני שואלת אה, אם הם מבשלים הרבה. Uh, אם הם נמצאים בבית הרבה או שהם עובדים כל היום, uh, מה חשוב בשבילם בבית? ש... שיהיה להם מטבח גדול לבישולים או שיהיה להם סלון נוח וגדול לערבים משפחתיים? Uh, ב... בחללים מסחריים uh, זה יותר אוניברסלי, uh, זה, זה יותר לקהל רחב, אז אני גם כן מדברת עם הלקוח, uh, אבל יותר... Uh, יותר מנסה לכסות את הצלחים של 80% אחוז מהאנשים. וכמובן, סביבה וחלל זה משהו שמאוד מאוד חשוב בשבילי. אני חושבת ש... שלזה קודם כל צריך להתייחס. לפעמים אפילו לא צריך להתאמץ יותר מדי, החלל בעצמו כבר מכתיב לי מה אני צריכה לעשות. אם זה... כמו בבר האחרון, למשל, שהצבתי, זה היה חלול, חלל צר וארוך, אז הלכתי עם זה עד הסוף, הקצנתי את זה, נגיד בסוף החלל שמתי קיר מראות שזה יגדיל לאותו עוד יותר. כמה זה מפותח בארץ, סטיילינג? כרגע זה לא מפותח כל כך, זהו, זה רק עכשיו מתחילה המודעות, בחו"ל זה יותר. סטיילינג זה לא משהו שהוא לגמרי תלוי טעם אה, אה, מאוד מאוד אה, מפותח ואלגנטי? זאת אומרת, אפשר בכלל ללמוד סטיילינג? אה, אני חושבת שאי אפשר ללמוד סטיילינג. אפשר אולי להוסיף ערך מוסף אה, על ידי לימודים, אבל בעיקר זה משהו מולד, זה טעם טוב. צריך להרגיש את זה. בעיצוב הפנים ובסטיילינג, לכמה רזולוציה את יורדת? זאת אומרת, עד כמה את נוגעת בפרטים? פרטים בעיניי זה הכי חשוב, פרטים זה, זה מה שעושה את כל העבודה. את כל... תבחרי... את סט הצלחות וכוסות ההגשה על הבית? זאת אומרת, זה ממש עד לפרטים שבהם יושבי הבני, הבית משתמשים? פה יש הפלדה בין סטיילינג לעיצוב פנים. מעצב פנים לא יתעסק בדברים האלה, וסטייליסט כן. Mm -hmm. זה, זה אחד הדברים שסטייליסט עושה, ואני חושבת שזה חשוב. שזה עושה את כל העבודה, כשהכול עובד ביחד, כשגם הכלים ו... וצלחות וכוסות, והכול מדבר את, את העיצוב ש... ומתקשר למה שיש מסביב. המסעדה שאת עכשיו עושה עיצוב פנים שלה, גם שם את תיקחי את זה עד לרזולוציה של עם איזה כלים יגיע... יגישו? כן, גם שם לקחתי את זה לרזולוציות האלה. גם מפיות, גם תפריטים, גם... כלים, הכל. ואיך את מחליטה בעצם, מה הרעיון המחבר של האסתטיקה של כל המסעדה עד לכל הפרטים שלה? הקונספט יצא מהשם של המסעדה, שהוא היה ארכיזון. ארכיזון זה מקום לאדריכלים ולמעצבי פנים. זון לאדריכלים. ו... בעצם התחלתי לחשוב על עיצוב מהשם הזה. הלכתי על צורות גיאומטריות, על סקיילייט של בניינים למשל, על צורות ישרות, משהו שידבר עד לחלוט, ידבר על עיצוב פנים, מודרניזם, ומזה יצא העיצוב של המסעדה. ומה הסיפור של האריה בשירותים? <laughs> <laughs> בבר הזה יש משאבי מקוריאן. גם צורות גיאומטריות, משולשים, עם השלבי התלת מימדית וכל העיצוב שם הוא מאוד אלגנטי, מאוד נקי, ובשירותים פתאום רציתי לצאת, לתת פשוט צעקה, לתת קצת משהו אחר, אבל גם שידבר בשפה של המסעדה. אז יש שם אריה. בצורות גרפיות, שזה גם צורות של המשלביה שיש על הקיר. כן. ספרי לי מה עשית בקראון פלאזה. בקראון פלאזה עשיתי סטיילינג בשטחים ציבוריים, בלובי, בקפיטריה, בבליחה ובמרפסות. בחרתי לשם רהיטים, תכננתי ספרייה, עושים שם מתיחת פנים, תיקונים קטנים, רי Uh, נגיד הרסו שם uh, חלק מהבר, אז עשיתי סגירה חדשה של הבר, פרטים חדשים. הזמנתי uh, uh, מיטות שיזוף, uh, ריהוט גן, uh, ספות ללובי. את מרגישה שאת uh, יכולה להגדיר את הסגנון שלך? ש... שאת מזהה בך כבר איזשהו קו מסוים? Uh, אני משתדלת שזה לא יקרה. Uh, שאני אהיה יותר חופשייה למה שחלל אומר לי לעשות. נגיד אני מגיעה לאנשהו ואני מסתכלת, אני מגיעה לאיזשהו מקום ואני מסתכלת על הסביבה ועל הצורה של החלל. אם זה משהו מוארך למשל, אז אני כבר אלך עד הסוף, אני אקצין את האורך של החלל. ו... אם, בסביב, אם הסביבה היא סתם למשל ברוטליסטית, אם זה דרום תל אביב, אז אני אלך על הסגנון הזה גם בתוך החלל. אם זה משהו קיצ'י יותר, נגיד מלון בוטיק באזור רוטשילד, אז אני אמשיך גם עם הסגנון הזה. אני משתדלת להיות פתוחה, אבל בסופו של דבר אני כן רואה שיש לי סגנון מסוים. הוא מאוד נקי ואלגנטי, אה, יותר מודרני. אה, אני משתמשת הרבה בחומרים אמיתיים כמו שהם, אה, בטון למשל, אה, עצים, מתכות, שזה ברוטליזם. שמה מושך אותך בברוטליזם? אה, אמת זה מה שמושך אותי בברוטליזם. Uh, בעיניי הוא משדר את האמת, כי כל החומרים האמיתיים הם כמו שהם. Uh, הרבה פעמים אני גם משלה את הקירות בחלל כמו שהם, פשוט uh, חושפת אותם, לא צובעת, פשוט שיעלו את הבריקים של הבניין נגיד, כמו שהם. Uh, מה אסתטי בזה בעינייך? אני חושבת שזה משהו אותנטי. זה, זה לא פייק, זה משהו אמיתי, זה אדריכלות כמו שהיא, אדריכלות טבע, נושמת. חושפנית. כן. <laughs> <laughs> אז את אוהבת לעבוד עם עץ בטון, הזכרת? מה עוד? מתכות. בשנה האחרונה התאהבתי בקוריאן. יצא לי הרבה לעבוד עם קוריאן, uh, הכרתי את החומר הזה מחדש, כי בארץ רגילים להשתמש uh, בקוריאן למשטחי מטבח בעיקר, uh, שזה מעולה, כי מקוריאן אפשר uh, uh, ליצור כיור uh, אינטגרלי. Uh, אני השתמשתי בו הרבה בבר. Uh, עשיתי קיל משלביה מקוריאן, כי הבנתי שזה חומר שאפשר גם לפסל ממנו, גם לחורר, גם לכופף, ולא רק משטחים. Uh, עשיתי דיספליי בבר גם מקוריאן, uh, ומה שיפה בחומר הזה, שהוא כל פעם uh, נראה שונה, uh, אי אפשר להגיד שזה קוריאן, בגלל שזה חומר סינתטי, אז... Uh, הוא יכול uh, להיראות כמשהו מודרני פלסטי, ויכול להיראות כמו אבן, כמו שיש. חומר uh, מתחפש. חומר מתחפש, <laughs> כן. וזה חומר מאוד גמיש, אפשר לעשות איתו כל דבר. גם uh, חללים רטובים, גם מטבחים, גם דקורציות, uh, כל דבר. מעבר לאסתטיקה, יש בעיצוב נכון ולא נכון? אני חושבת מבחינה פונקציונלית כן. יש דברים שהם נכונים ולא נכונים, אבל מבחינה אסתטית זה רק עניין של טעם. של טעם. אין כזה דבר נכון, לא נכון. אז פונקציונלית אפשר לקבל החלטות לא נכונות, את אומרת. נכון. ויש מעצבים מסוימים שהם השראה בשבילך? כן. במסעדות, בברים זה רון טל. אני מאוד מתחברת לסגנון שלו, לומדת ממנו הרבה, הוא מאוד חדשני, מאוד אותנטי. אה, הוא גם אישיות חזקה, הוא לא עוצר, וכל פעם מחדש ומחדש ומחדש. זה יפה מאוד. בתחום הפרטי זה ערן בינדרמן. מאוד מתחברת לסגנון שלו, לשולבים שלו. הוא גם מחדש, מביא דברים אה, מעניינים, אותנטיים. לוקחת הרבה שעה ממנו. ו... ודמות הכי חשובה בשבילי, עבורי, באדריכלות, בעיצוב פנים, זה יונתן מונג'ק. אני עשיתי איתו פרויקט, פרויקט גמר בלימודים ולמדתי ממנו המון. הוא פשוט היה... דמות אה, ראשונה בפתח לעולם, לעולם ההדליכלות. את הוא... אוהבת את העיצוב שלו? כי הוא מאוד לא ברוטליסט. הוא לא ברוטליסט, עיצוב שלו פרובנסי. אה, אני אוהבת את זה, אני, הסגנון שלי הוא אחר, אני מאוד מתחברת לסגנון שלו, אה, אבל אני לא מעצבת בסגנון הזה. כי אה... יש לו טביעת אצבע מאוד ברורה. נכון. לא יש סגנון מאוד... אה, מסוים. אז uh, הוא עזר לי המון, למדתי ממנו המון. הוא בן אדם עם הרבה נתינה. Uh, גם אשתו, היא מתעסקת הרבה בסטיילינג, עוזרת לו, אז uh, למדתי הרבה מהזוג הזה. ספרי לי על הפרויקט גמר שלך. Uh, בפרויקט גמר עשיתי מלון בוטיק עם, עם יונתן מונג'ק, כמו שאמרתי כבר. Uh, הרבה, הרבה זמן לא ידעתי מה בדיוק אני רוצה לעשות בפרויקט גמר, כי בלימודים זה בדרך כלל דברים מאוד קונספטואליים, uh, זה לא דברים מדויקים. ואני רציתי לעשות משהו אמיתי, משהו קיים, ומזה גם יצאתי ל, לברוטליזם בסוף. כי כשיונתן מונג'ק שאל אותי מה את רוצה לעשות, ולא היה לי קונספט, אמרתי, אני רוצה לעשות מלון בוטיק. הוא אומר לי, תעשי. והתחלתי לחקור אה, מילת אמת, מה זה אמת בעצם, אה, באדריכלות, ויצאתי לברוטליזם, כי ברוטליזם זה משהו אה, שמשדר אמת, אה, פונקציונליות ותנועתיות. ובמלון הזה, עשיתי את המלון בדרום תל אביב, ברחוב אלפסי, והתייחסתי לסביבה. שהסביבה היא כבר משדרת משהו אמיתי, זה לא מקום פנסי ולא כל הסביבה של רוטשילד ומסביב. Uh, רציתי להראות את האמת של התל אביב, את האמת שבדרך כלל לא רואים, לא מראים את זה לתיירים או למי שבא למלונות. Uh, לקחתי הרבה אלמנטים של הרחוב, שזה גרפיטי, אז הכנסתי את זה ממש לקהיל של הלובי גרפיטי, וחשפתי את המבנה. Uh, פשוט שפשפתי את הקירות ועשיתי הדפסות על הבליקים כמו שהם. שברתי את הרצפה של קומה שנייה, עשיתי קומת גלריה, והשארתי את הקרשים כמו שהם, שהראו ממש איך הבניין בנוי. ברוטליזם אמרנו. ברוטליזם, okay. כן. Okay. Uh, ואנשים שיושבים uh, בבית קפה למטה, אז הם uh, רואים uh, משאית קמח. Uh, עוברת לתחנת קמח, אנשים שעובדים בבתי מלאכה, רואים את כל האמת של אנשים שעוברים יום-יום. והמטרה של הפרויקט הייתה לפתח את דאונטאון של תל אביב, יותר להתמקד בחלק הדרומי של העיר. איך היה לך בכלל חוויית הלימודים? זה לימודים לא פשוטים, לימודים מאוד תובעניים. אני אישית גם עבדתי לאורך כל הזמן. זה מאוד אינטנסיבי, אבל אבל זה מאוד מלמד, מקדם. זה נתן לי הרבה ידע בהרבה תחומים. בעצם אחרי הלימודים האלה אתה יכול להתמקד בהרבה מאוד תחומים. אם זה גרפיקה, אם זה הדמיות, אם זה עיצוב פנים או סטיילינג, זה לא סוגר אותך על משהו אחד. אנטואן דה סנטק זופרי, שכתב את הנסיך הקטן, אמר, מעצב יודע שהגיע לשלמות לא כאשר הוא לא מסוגל להוסיף עוד, אלא כאשר אין לו עוד מה להחסיר. אנחנו נצא להפסקה קצרה, אבל לפני כן נשאל אתכם... איזה אדריכל מפורסם טבע את המונח בטון ברוט, בטון גולמי, ממנו נגזר שמו של זרם הברוטליזם? את התשובות תוכלו לכתוב בדף הפייסבוק שלנו, מעצבים תרבות, ואולי לזכות בפרס מתנת. מתנת כהנא איי בי בי, פשוט, בית חכם. פרוויטל, יבוא, ייצור, תכנון וביצוע עבודות שיש, פרוויטל. מיזוג פלוס, תכנון וביצוע מערכות מתקדמות. מתנת כהנא ABB. פשוט בית חכם. אקסקלוסיב תאורה וריהוט המשווקת את מערכות התאורה, ויה ביזונו. אבני טל ונוניס גלרי, בית של חומרים. חזרנו ואנחנו עם מעצבת הפנים נדיה רויטבלט בתוכנית מעצבים תרבות. תמיד ידעת שאת רוצה להיות מעצבת? לא תמיד ידעתי שאני רוצה להיות מעצבת, אבל תמיד ידעתי שאני רוצה להתעסק באסתטיקה. לא ידעתי בדיוק אם זה יהיה עיצוב אופנה או עיצוב פנים, אבל כן, ידעתי שיש לי את זה. מילדות כבר התאמתי בגדים לכולם, הלבשתי את האנשים, ומגיל ארבע בחרתי לעצמי שמאלות. עלית? לבד ארצה בגיל 15. נכון. ואת מאז בעצם מגדלת את עצמך לבד. עליתי בתוכנית נעל"ה בגיל 15. עשרה. גרתי אז על שתי מדינות, לימודים פה חופשים בקזחסטן עם ההורים שלי, ובסוף התוכנית החלטתי להישאר פה, התגייסתי לצבא. ואחרי זה התחלתי לימודים של עיצוב פנים. זה, זה נראה לי מעשה מאוד דה, אמיץ לנערה ואחר כך לאישה צעירה לקבל כזאת החלטה שהיא נשארת בארץ שבעצם הייתה זרה לגמרי, משאירה את המשפחה בקזחסטן ונשארת לבד, זה לא נורא קשה? כן, זה לא קל, אבל הייתה לי מטרה וזה מה שעזר לי. לעבור את כל זה לבד. ש... שמה היא הייתה? Uh, אני מאוד רוצה להצליח במקצוע, uh, מאוד רוצה ללמוד, להמשיך ללמוד, וזה מה שהחזיק אותי לאורך כל הדרך. אז בעצם הג... הגעת ואז התגייסת לצבא? Uh, לא, הגעתי לתיכון, סיימתי פה בית ספר, ואחרי זה כבר עשיתי עלייה והתגייסתי לצבא. ואז השתתפת ב... בת... בטקס מלכות היופי. נכון. איך זה היה בשבילך החוויה הזאת? <אז> שגם באמת... היא חוויה אסתטית כמי ששוחררת אסתטיקה <אז> בעצם. נכון, זאת באמת חוויה. למדתי שם הרבה מאוד גם על אסתטיקה ועל יופי ועל סטיילינג אישי. לחשתי שם הרבה חברות. הכרתי הרבה אנשים מעניינים. זה היה כיף. את, את בקשר עם חלק מה, מהחברות שהכרת שם עדיין? כן, עדיין יש לי חברות משם, זה כמו משפחה. בכל מסגרת אני רוכשת לעצמי חברים שהם נשארים איתי לאולך כל הדרך. גם בבית ספר, גם בצבא, גם במלקות היופי, גם בלימודים של עיצוב פנים אחרי זה. אני אוהבת את ישראל כי יש פה אנשים עם הרבה נתינה, אנשים מאוד חמים. ועוזרים ומקבלים, וזה גם מה שמאוד עזר לי לשרוד פה. ואת מרגישה שמשהו בחוויה של הצבא, או בחוויה של סביב הטקס, נתן לך כלים שאת משתמשת בהם גם היום? כן, בטח. כל מסגרת נתנה לי כלים, זה כמו פאזל. פה לקחתי קצת, פה רכשתי קצת, ועם הזמן זה מתחבר למשהו אחד. ו... כל דבר איכשהו קידם אותי ועזר לי. את מתגעגעת לקזחסטן? Uh, כן, מאוד. אני מבקרת שם כל שנה, כל פסח אני נוסעת להורים שלי. Uh, היית ו עובדת שם? Uh, לא חושבת. <laughs> <laughs> אני לא רוצה לעשות יותר מעברים, אני, אני אוהבת להיות פה. אבל uh, לבקר כן, ואני שואפת משם הרבה השראה. כי משם באתי, וזו גם תרבות מאוד אותנטית ומדינה אותנטית, תרבות אסיאתית. אז נראה לי שאני לוקחת הרבה משם לעיצובים שלי בתת-מודע גם. וההורים באים לבקר אותך כאן? כן, גם הם באים מדי פעם. ההורים שלך לא מעולם של עיצוב, נכון? לא, ההורים שלי הנדסאים, אבל הם קצת מהתחום. אמא שלי מהנדסת בניין. אז אלמנט. כן. <laughs> <laughs> ומה החלום שלך uh, המקצועי? החלום שלי, uh, לייצב uh, מלון בוטיק, אני חושבת, שוב פעם, כמו שעשיתי את זה בדרך וירטואלית בלימודים, אז אני רוצה לעשות את זה באמת. ונראה לי שהעיצוב שלי היום כבר לא יהיה כמו בלימודים. זה, אני כבר לא אעשה סגנון ברוטליסטי, עכשיו זה יהיה כבר משהו אחר. מה? <אחשה>, עכשיו הייתי הולכת על סגנון חמים יותר, יותר רך, יותר צבעוני. טוב, מעניין מה זה אומר <laughs> בכלל <laughs> על ההתפתחות שלך, את יודעת, העיצוב שלך זה איזשהו extension לשלבים שלך בחיים. נכון, אני חושבת שבתת מודעה, בלי להתכוון, אני מביאה הרבה מהעולם הפנימי שלי לעיצוב ולסטיילינג. לפני שניפרד מכם, הברוטליזם שהזכרנו היום די הרבה, זכה בעבר לתומכים נלהבים ומתנגדים נחרצים. לאחר שננטה שהוא זוכה היום לעדנה מחודשת. מה איתכם? אתם בעד או נגד ברוטליזם בעיצוב? שתפו אותנו, בדף הפייסבוק שלנו מעצבים תרבות, ואולי תזכו בפרס מתנת? מתנת כהנא ABB. פשוט, בית חכם. פתח חלון ודלת. חלונות, דלתות ופתרונות הצללה. Life Changing Design. by מודי. נדיה רויטבלט, המון תודה שהיית איתנו. ו... תודה. אני מאחלת שתגשימי את כל החלומות העיצובים שלך ובכלל. תודה רבה. ותודה שאתם הייתם איתנו. אנחנו נעצב תרבות גם בשישי הבא, סוף שבוע רגוע, להתראות.